האם אתם מוכנים לאתגר של פורים? מה זה האתגר של פורים? אני אתחיל בסיפור. פעם שעברה שעשיתי סרטון, דיברתי על הנושא הזה שהבן שלי התחתן, ומאוד התלבטתי מה לעשות, כי בשבילי לזרוק סוכריות על החתן כשהוא עולה לתורה, זה להמשיך להרעיל את הילדים שלנו עם ה... ממתקים שהם פשוט מלאים רק בסוכר וחומרים שמזיקים לבריאות וממכרים את הילדים שלנו. ואז סיפרתי שאני פשוט החלטתי להכין שוקולד ביתי איכותי, למרות שזה דרש ממני איזושהי השקעה, אבל הידידים שלנו שווים את זה, כי מצד אחד אני לא רוצה להמשיך להרעיל את הילדים, אבל מצד שני אני לא רוצה להיות כזאת שלא עושה כלום. אני לא חייל אי בודד, אני כן רוצה להיות חלק מהקהילה שלי, מתרבות הקהילה שלי. ועכשיו מגיע פורים, עוד אתגר. אז הנה, אני רוצה לאתגר אתכם. השנה בפורים, פשוט תורידו... את מפלס המתוקים והג'אנק פוד שיש במשלוחי מנות שלכם. במקום לפצץ אותו בסוכריות גומי ושטיחונים וכאילו ודוריטוס וטש... בכל מיני טעמים ועוגות וכל מיני, אולי בסדר, אתם רוצים לשים איזה עוגה תעשו את זה ביתי לפחות, שזה לא יהיה קנוי. אתם רוצים לשים איזה משהו, כאילו איזשהו שוקולד או לא יודעת מה, בסדר, אבל גם תשימו אוכל אמיתי. אולי איזה פשטידה, איזה סלט שווה, איזה פלטת ירקות, איזה פרי מאוד מעניין, כאילו שאולי אנשים לא יקנו לבד, איזשהו גבינה. טובה ומשובחת. יש כל כך הרבה דברים שאפשר לשים במשלוח מנות שזה לא מתוקים וג'אנק. אז אולי השנה אני לא אומרת לכם אל תשימו בכלל, כי אני מבינה שזה לא מציאותי. אבל אני כן נותנת לכם אתגר משלוחי מנות. שימו פחות מתוקים וג'אנק ועוגות ובצקים. ותשימו יותר אוכל אמיתי, איכותי ומשובח. החברים שלכם ובני המשפחה שלכם שמקבלים את משלוחי המנות, רק יודו לכם. ותחכו, כי יש גם אתגר אחרי פורים, אז לזה תצטרכו לחכות לסרטון הבא. שיהיה פורים שמח וגם בריא, כי כשאנחנו בריאים, אנחנו יותר שמחים. תזכרו את זה. פורים שמח ולהתראות.